האם את אוהבת את הגבר שלך בתנאי מסוים? האם את מעניקה לא רק אחרי שהוא העניק לך? האם את מגיבה לא רק אחרי שהוא מצייץ לך? אהבה בתנאי שווה למשחק סכום אפס. שתמיד יש צד אחד שמפסיד. ואם קיימת משוואה כזו בזוגיות, לדוגמה שרק הוא מנקה את הבית, או עושה לך מסאז', או לוקח את הילדים לטיול כדי שאת תנוחי, או שאת מנהלת רשימה של תורנות על המשימות בבית. מכיוון שהמוח שלך מתוכנת רגשית לביקורת אינסופית עליו כדי לקבל רווח מסוים. כי נשים מונעות מאבולוציה ומרצון לשיפור. אנחנו לא אשמות. זה אומר בגדול שאת זו שמנצחת, לעומת הצד השני שהוא מפסיד. מכיוון שמלכתחילה את רואה את עצמך בפרספקטיבה של הפסד. זוגיות במשחק סכום אפס זו תפיסת מציאות שרובנו מפתחים בחיים, בילדות שלנו, כיוון שאהבו אותנו בתנאי מסוים. אם נהיה ילדים טובים, או שלא נהיה שונים, או שנשתוק, כדי חס וחלילה לא להפריע לאמא ואבא, או להיות ילדים טובים בכיתה. זאת אומרת שאת מרגישה שאת בהפסד. זה אומר שאת מרגישה עמוק בפנים מנוצלת. אולי חסרת אונים מולו, שלא רואים אותך, או אולי שלא אוהבים אותך. ואז את צריכה לדרוש במניפולציה אהבה, כמו שאנחנו יודעות, וזה נעשה על ידי ריצוי או ניצול במשחק של רווח והפסד. ומאיפה מגיעה הרגשה הזו של הפסד? שאלת את עצמך פעם בתוכך, למה יש לך הרגשה שאת צריכה לקבל לפני שאת מעניקה? אולי כיוון שתמיד הרגשת מנוצלת? אולי לא מספיק טובה? אולי בתור ילדה הרגשת שלא אהבו אותך מספיק? היית צריכה לדרוש מהאנשים הללו משהו לפני שאת מעניקה להם בחזרה. וזה אומר שיצרת לעצמך מגננה רק כדי לא להיות פגיעה. אז כל אלו שאלות שמפנות את תשומת הלב שלך נימה, כיוון שזה לא המציאות, זה איך שאת מגיבה למציאות. תפיסת המציאות שלך לגבי הגבר שלך. והגבר שלך לרוב מגיב אלייך, כי את זו שמכריעה את האינטליגנציה הרגשית בבית. והאבולוציה שלכם לא תוכל להיות בזוגיות הרמונית, עד שלא תמנפי אותה למקום אחר, ותתחילי לשאול שאלות אמיתיות. בלי לשקר לעצמך פעם.